מתחיל שלב קרבות המטבח של משחקי השף. שלום לשף מאיר אדוני. שלום עודד, ערב טוב. שף נרגש, מתוח לקראת הערב. כן, שמע, התוכנית הראשונה של הקרבות, אנחנו שבועות רבים עובדים על זה, הגיע הזמן שזה יעלה 21:00, אנחנו כולנו נרגשים. בוא תשתף אותי, למרות שזה לא מכשיר אינטראקטיבי לצערי, הרב, שתף אותי במנה שהנבחרת שלך טבע של הערב. 21 שנים עובדת גנית איילון כמיילדת, הערב תיעוד של לידה שהסתבכה, שאם מן הסתם תראו איך היא תומכת ומעודדת את היולדת נטלי ובעלה דורון. גנית איילון היא האחות התומכת, שלום. ערב טוב רפי. ואחרי ניסיון של 21 שנים שאפשר לזהות שבעצם הפנים כלפי מעלה ולא כדרך הטבע כלפי מטה, מה שמעכב את הלידה בנסיבות האלה. לא מאוד נדירה, קיימת, אבל לא קורית כל יום, אבל פעם ביומיים שלושה זה בהחלט שכיח. ואז את אומרת...